המכובדים בבתי כנסת ובבתי מדרש, וגדולים וחשובים בעיני הבירויים. אותם אנשים, אומר החסיד בצוואה לבנו, שאתה תסתכל עליהם ותלמד מהם ותתקרב אליהם, הם אותם אנשים שגם בבית כנסת, בבית מדרש, הם אנשים מכובדים, לא אנשים זולים, וחשובים בעיני הברואים. אתה רואה שאנשים מחשיבים אותם, שאף תרדה אינה מסיכה את דעתם מלזכור את האלוקים. אנחנו נמצאים בבית כנסת, נמצאים בבית המקדש הקטן, מקדש מעט, כך נקרא בכנסת. וכמו שבבית המקדש יש מצווה של מורה מקדש, מצוות עשה, כך לפי הרבה דעות גם בכנסת. אף תרדה אינה מסיכה את דעתה מלזכור את האלוקים. דע לפני מי אתה עומד. אתה רואה שנמצאים בכנסת ביראת כבוד, שהרי רבנו אריזל אפילו דברי תורה לא דיבר בכנסת, רק התפלל ועבר אחרי זה לבית מדרש, שם דיברו דברי תורה. אז קל וחומר בדברי חולין, שאל לו לבן אדם לדבר בכנסת, וכמובן שלא תוסח דעתו מזה שעומד לפני הקדוש ברוך הוא. אז על האנשים האלה תסתכל, ולא על אנשים אחרים שעושים את בכנסת כמו בית קפה. זהו, הם באים בשמה, הם באים להם כנסת לפגוש את החבר'ה. זאת המטרה. לעשות דיבורי חול, שלא לדבר על דיבורים אסורים. אף עיכוב אינו מעכב אותם מלהודות לו. הם באים כל יום בזמן להתפלל, עומדים בחרדת קודש, עומדים לפני מלך מלכי המלכים, ומודים לו מקרב לב על זה שהם בכלל קמו בבוקר, כמו שמתחילים את הסידור, את הברכות, פוקח עברים, זוקה כפופים, על זה שכל הגוף תקין, על זה שהם זוכים לעמוד עוד פעם. אף עיכוב אינו מעכב אותם מלהודות לו, שלשונם רגילה בהלל והודיה לשם. לשונם רגילה, זאת אומרת, יש להם את הכוח לעמוד ולהודות להשם בכל פעם מחדש. זאת אומרת, בעיית הבעיות של התפילה היא השגרה. כולנו נמצאים בשגרה, וכולנו כבר יודעים את כל התפילה בעל פה, והראש עוסק בדבר אחד והפה בדבר שני. דבר שהוא נקרא תפילה בלי כוונה. וכבר אמרו רבותינו הראשונים, תפילה בלי כוונה כגוף בלי נשמה. המילים זה הגוף, אבל הכוונה זו הנשמה. זה מה שהוא אומר כאן. לשונם רגילה בהלל והודיה להשם. זאת אומרת, הלשון נמצאת תחת קונטרול, תחת ביקורת, תחת הנחיה. להודות להשם. ואתה מסתכל על בן אדם, אתה יכול לראות, הוא מתפלל בכוונה או לא. או שהוא רק אומר את המילים רוטינה, כמו איזה טייפ שמדקלן דברים. פעם היה מעשה, שהלכו כבר לגמור איזה שידוך, ופתאום באו המחותנים, אבא של הקלה, אצל החזון איש, שכבר צריכים לעשות וורט, הוא לא הספיק לברר טוב טוב על הבחור, אם יש לו יראת שמיים ובידוד והכל, מה לעשות? אמר לו החזון איש, תברר איפה הוא מתפלל. לך תראה אותו איך הוא מתפעל, לפי זה תדע אם יש לו יראת שמיים, איך כל הנהגה שלו באמיתית. התפילה משקפת את הבן אדם, מה בדיוק הוא נמצא. האם רק הכל חיצוני, או שעבודת השם היא פנימית. כמו שהאמת, זה מה שהוא אומר כאן. כשהחסיד מכוון את בנו להסתכל על אנשים שמהם הוא צריך ללמוד, הוא אומר, תסתכל על אנשים שהתפילה שלהם היא שלמה, אף תרדה אינה מסיכה את דעתם מלזכור אלוקים.
הלא יצר הרע מביא לבן אדם בזמן התפילה תרדות עד בלי די, וגם שערות, לא רק תרדות קטנות, גם שערות. שערה פירושו רוח קשה, קשה שערה, שמבלבלת אותו לגמרי. וצריך עבודה גדולה כדי להתאמץ, כדי לשמור את הכוונה ולהיות נמצא עם אלוקים ביחד. ולכן תקנו חז"ל את כל ההקדמה, קורבנות, צוקי דזמרה, ברכת קריאת שמע, כדי ללכת ולרכז את תשומת הלב של בן אדם בעבודת השם. ליבם מלא טהרה ונקי מכל פנייה. שני דברים מאוד נעלים, מאוד קשים. ליבם מלא טהרה. זאת אומרת, הלב שלהם מלא טהרה, לא כל מיני מחשבות לא טובות ורעות מכל סוג שהוא. מעשה, דיבור, מחשבה. זה מה שאדם עושה. וכתוב בספרים, וכל אחד מאיתנו יודע זאת מתוך הניסיון, המעשה זה הדבר הכי קל. כמה שזה קשה, זה יותר קל, כי אתה שולט על הגוף. לא לעשות מעשים רעים. לא לדבר דיבורים רעים זה הרבה הרבה יותר קשה. הרבה הרבה יותר קשה. לשמור על הלשון. כי זה נפלט לך. הוא אמר, היא אמרה, הם אמרו, אתה זרקת מילה, זהו, אחר כך אתה תולש לעצמך את השערות, איך אמרתי כזה דבר? איך אמרתי כזה דבר? זה הרבה יותר קשה. על המחשבה, זאת עבודה איומה, עצומה, קשה, לשלוט על המחשבה. זה מה שהוא אומר, ליבם מעלה טהרה. גם במחשבה לא נכנס להם שום דבר. ושלא תהיה טעות. רע זה לא דווקא עבירות. כמו שאמרו חז"ל, לא תטעו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. עבודה זרה, גילוי עריות. דבר רע זה גם לעשות למישהו דברים רעים. דבר רע זה גם לחשוב על מישהו דברים רעים. לשון הרע זה שאתה מדבר עליו. אז זה עבירה פורמלית. שהיא מצווה על כל יהודי. עבירות פורמליות, היהודי הכי פשוט, גם אנאלפבית חייב בהם. אבל כאן מדובר על אנשי מעלה, על יחידי סגולה, שנמצאים כבר במעלה מעלת הפרישות. הם ליבם מעלה טהרה. כאן החסיד מתאר לבן שלו מה שקוראים דוגמה לחיקוי. דוגמה לחיקוי זה מודל, מה שנקרא צדיקי הדור. ליבם מלא טהרה. אין להם מחשבות רעות על אנשים, אלא בדיוק הפוך, איך אפשר לעזור לאיש הזה, איך אפשר לעזור לאיש הזה. רב שך זיכרונו לברכה היה אומר, כשבן אדם לא מסוגל ללמוד, אז צריכים מיד לחשוב איך אפשר לעזור לאיזה יהודי, איך אפשר לעשות טובה לבן אדם, איך אפשר לעשות. כמו שכותב רב חיים מוולוז'י, הביא את זה הבן שלו בהקדמה לנפש החיים, שאבא שלו אמר שהנה האדם לא נברא אלא לזולתו. כל המציאות שבריאת האדם לעזור, לחשוב על אנשים דברים טובים. לכן כתוב בספרים ראשונים, שאם אדם נמצא במקום שאסור לחשוב משהו בקדושה, בכל המקומות כמו בית הכיסא, או מקומות מלוכלכים, או יש ריח רע, שכתוב בהלכה שאסור לחשוב מחשבות תורה, אז שיחשוב מחשבות חסד. איך אפשר לעזור לו, איך אפשר לעזור לה, איך אפשר לעזור להם, יש. תכוון את המחשבה לדברים פרודוקטיביים. זה מה שהוא אומר כאן. ליבם מלא טהרה ונקי מכל פנייה. נקי מכל פנייה פירושו לכל אדם יש אינטרסים. אינטרסים. בעברית המודרנית קוראים לזה שיקולים זרים. זה בשפה של התורה פנייה, פניות. פירושו, בכל דבר האדם נוטה לשלב את האני שלו. זה טוב לי, זה רע לי, איך אני אנצל את הסיטואציה הזו לטובתי וכדומה. אצל אותם צדיקים זה לא קיים. כלל כלל לא קיים.
כל המציאות שלהם זה רצון השם. כל המציאות שלהם זה עבודה לשמה. הנה רק עכשיו, שהשבוע זה יום הזיכרון של הרב שך, זיכרונו לברכה, 15 שנה להסתלקותו, אז קראתי מעשה. הוא היה חבר הנהלת חינוך עצמאי, רשת חינוך של עשרות, אולי מאות בתי ספר, כלומר, הרבה שנים. ופעם שהוא בא לישיבת ההנהלה, שיושבים שם גדולי הדור, גדולי התורה, ניגש אליו המנכ״ל, ועוד אחד שממונה שם למען התפקיד גבוה, על כוח אדם, ואומרים לו, השבוע עשינו דבר גדול, חשוב, סידרנו לקרובה של הראשי וסידרנו לה איזה עבודה, חיפשה עבודה, וסידרנו לה עבודה מורה באיזה מקום. הוא אומר, מה? אני ביקשתי מכם פעם דבר כזה? אני אמרתי לכם פעם שתסדרו עבודה לקרובים שלי? מה פתאום עשיתם את זה? מי ביקש מכם? היא תסתדר. יש הרבה מורות שצריכות את זה הרבה יותר חשוב ממנה. להם אתם צריכים לדאוג. כך, וזה היה באמת. מעולם לא הייתה לו שום פנייה. הפוך, אם היה רק מרגיש קרוב לפנייה, הוא כבר לא טיפל בנושא הזה. רחוק, לגמרי. מה שקוראים סטרילי. זו דרגה מאוד גבוהה. הרבה אנשים, אתה רואה אותם צדיקים, ובאמת גדולי תורה וכדומה, אבל הם כולם רוויים נגיעות. הכל רווי נגיעות. וזה, צריך למצוא איזה קש, למצוא את זה. זה דבר לא פשוט לזהות את זה. בין אנשים שאתה חושב, מי יודע, מלאכים. פתאום מגיע איזה ניסיון קטן, כמו שקוראים בפרשה, את בנך, את יחידך, זה הקדוש ברוך הוא פחד את אברהם בניסיון הכי קשה לו. את בנך, את יחידך, אשר אהבת, נראה איך אתה עכשיו מגיב. איך? זה הניסיון. ואתה רואה פתאום שזה מגיע לדבר שנוגע להם, לקרובים, לחברים וכדומה, אתה רואה שהם נכשלים. נכשלים. כאן אנחנו רואים פרמטר נוסף. ליבם נקי מכל פנייה. הצליחו. לכן כתוב אצל אברהם, ומצאת לבבו נאמן לפניך. זה הדבר הכי קשה. מעשיו, כל יהודי פשוט צריך להיזהר בכל המעשים. דאורייתא, דרבנן, גם מנהגים, הכל. דיבור, נו. אבל מחשבה, לב. לב זה רגש. רגש. בכל מצב שהוא. כשישיבת מיר נמלטה מהשואה, היה רב אחד גדול, אני לא מזכיר דרך השמות, שהוא ארגן את הכל. הכל, הוא היה מנהל של הישיבה, רב גדול וצדיק. והיו סרטיפיקטים, זאת אומרת, ניירות שהם קיבלו כמות מסוימת, זה נעשה דרך הקונסוליה היפנית, סיפור ארוך. יכולו לצאת. ובסוף, ברגע הקריטי, הייתה שאלה. כמות הסרטיפיקטים הייתה מוגבלת. שהבת של אותו רב גדול, גדול מאוד, תצא איתם, או אחד מבחורי הישיבה. הוא לקח בחור מהישיבה ולא את הבת שלו. והיא נספתה בשואה. וזה למה? כי יש משנה. במשנה כתוב שלהצלת תפשות, תלמיד חכם קודם לעם הארץ, ואיש קודם לאישה. למה? כי הוא חייב יותר מצוות. איש חייב יותר מצוות מאישה, אז לכן הוא קודם להצלה. הלכה. למרות שהוא ארגן את הכל והוא בנה את הכל, ההלכה זה מה שקובע. ולא הרצון. ללא פניות. זו לא עבודה קלה, עבודה מאוד קשה. וזה באמת יחידים שמצליחים להגיע מיעלה בהר השם לאותה דרגה.
אם כן, כאן החסיד נותן לבנו הנחיות. אל מי לדבק? הרבה הרבה אנשים שואלים. הרבה, ובייחוד בעלי תשובה. אבל גם אחרים. איך הוא יודע לאיזה רב ללכת? ואנחנו כולנו מכירים אנשים שהלכו שנים ועשרות שנים אחרי רבנים מפורסמים. ופתאום מתברר, אוי ואבוי, מי זה הבן אדם הזה? איך? איך הוא יודע? לכולם יש זקן, לכולם יש פאות, לכולם יש מעיל, לכולם יש גרטל, מה, איך הוא יודע? ככה שואלים רבים. לא רבים, כל אחד. אם המשנה אמרה עשה לך רב, איך אתה יודע? כאן החסיד הזה, בצבא שהוא השאיר לבן, כותב לו, מסביר לו, בדיוק את מי תבחר, תבדוק, תחפש, עד הסוף. לא כל הנוצץ זהב, לא כל מי שקוראים לו רב הוא באמת רב, ולא כל מי שקוראים לו צדיק הוא באמת צדיק. אז אמנם, כבר אומר הפסוק, הנסתרות לשם אלוקינו, אמנם. אבל מתי שבן אדם עושה את המאמצים, אז השם עוזר לו. אם בן אדם עושה מאמצים גדולים במצווה כלשהי, אז השם עוזר לו גם בדבר שהוא לא שם לב. זה מבואר בספרים, כתוב בפסוק, הנסתרות לשם אלוקינו, והנגלות לנו ולבנינו עד עולם. אז ראיתי פעם פירוש, שאם הנגלות לנו, כל מה שנגלה אנחנו נתאמץ, לקיים, לשמור, מהנסתרות השם ישמור אותנו. ולכן מי שמאוד מתאמץ ומקפיד בכשרות וממש, השם שומר אותו מטעויות, והדברים ידועים וברורים. בכל. שומר אותו מדברים שהוא לא יודע ולא יוכל לדעת. הוא לא יודע ולא יכול לדעת, ופתאום הוא רואה ניסים, שהוא ניצל מליפול ולאכול איזה חרק, או איזה דבר שלא כל כך קשה וכדור. כדור. הדברים ידועים שאצל הצדיקים מעשים בכל יום. אז ככה גם כאן. אם באדם הוא באמת משקיע מאמצים, לחפש לעצמו רב, כמו שכותב כאן החסיד לבן שלו, השם ישמור אותו שלא ייפול אצל כל מיני צבועים. שהרי כבר אמר ינאי, בגמרא כתוב שינאי, ינאי היה מלך בבית חשמונאי, שבתקופת מלכותו ארץ ישראל הגיעה לשטחים הגדולים ביותר בכל הבית השני. מלך חזק מאוד, הרג את כל הסנדרין, הוא היה צדוקי, אבל אשתו שלום ציון המלכה הייתה צדקת, צדקת גדולה, אחותו של שמעון בן שטח. אז היא הייתה מלכה אחריו. עד לפני שהוא מת, הוא אמר לה, אל תפחדי, לא מפני הפרושים, פרושים זה נקרא חרדים, ולא מפני הצדוקים, צדוקים זה כמו רפורמים וקונסרבטיבים, אלא מפני הצבועים, שעושים מעשה זמרי ומבקשים שכר כפנחס. וחוץ הם נראים ככה כמו פנחס, הכהן הגדול, הצדיק, אבל בסתר הם עושים מעשה זמרי. מהם תפחדי? מה שקורה בעברית, הצבועים. זה מה שמלמד כאן החסיד את הבן שלו. אתה תבדוק ותחפש בכל מיני מצבים. הוא נתן כאן הרבה הרבה נקודות חיתוך, הרבה הרבה נקודות מבחן, שאתה צריך לבחון את הבן אדם שממנו אתה תלמד. לא מכל אחד. אתה צריך לבדוק היטב היטב. לא פחות מאשר אם אתה קונה יהלום או קונה מכונית, אני יודע מה. כי זה הדבר היסודי בחיים. הרבה אנשים בצורה שטחית הלכו לכל מיני אנשים שמלמדים אותם, ואני לא רוצה להזכיר לא שמות ולא מקומות, ונפלו לפחים מאוד מאוד עמוקים. פחים מאוד מאוד עמוקים של אנשים שמחללים שם שמיים, אבל בהתחלה זה לא ידוע. לכן כתוב פרקי אבות, ויוחנן ברוקה אומר, כל המחלל אל שם שמיים בסתר, מחללים שמו בגלוי. בסוף התברר הכל וחולל שמו, וכמובן שם שמיים גם ברבים. אמר התנא, אחד שוגג ואחד מזיד בחילול השם.
ולכן כותב כאן החסיד לבן שלו, שאותם אנשים שאתה תלמד מהם, תבדוק טוב טוב אחריהם, אם אמנם הם ראויים להיות דוגמה ומופת.